האם תיסוף של אבקה לבנה באמת יכול לשפר לנו פיתוח מסת שריר? יום 16 מתוך 30 שאני מסביר לכם את כל מה שאתם צריכים לדעת על תזונת ספורט. לפני שאני נכנס למדע, לחצו פה על העוקב אם תכנים כאלה מעניינים אתכם. אז חוץ מזה שכולם מדברים עליו, מה אתם באמת יודעים על תוסף הקריאטין? אני אספר לכם בקצרה, תחליטו אתם אם לצרוך אותו או לא. אז ביולוגיה קטנה, קריאטין מתחבר לזרחן כדי ליצור תרכובת שנקראת קריאטין פוספט, והתרכובת הזאת עשירה באנרגיה שמתדלקת לנו את השרירים במהלך פעילות גופנית עצימה. עד פה נשמע מושלם. מאות מחקרים העריכו את השפעתם של תוספי הקריאטין על ביצועים של כוח מרבי ומתפרץ, וברובם הגיעו למסקנה שיש השפעה חיובית מסוימת. למשל, שיפור במבחן כוח של הרמת חזרה אחת במשקל מקסימלי בלחיצת רגליים, בסקווט, בספרינטים וכדומה. בקיצור, יש יכולת ייעול בשיפור ביצועים גופניים. עכשיו, יש שתי שיטות של נטילה. אחת נקראת העמסה. לקיחה של 4 מנות מפוזרות במהלך היום של 5 עד 7 גרם למשך 5 ימים, וזאת בכדי למלא את מגרי הקריאטין בשרירים. השיטה הזאת יכולה להתלוות בתופעות לוואי כמו אי נוחות במערכת העיכול, אבל זה לא קורה לכולם. והשיטה השנייה שהיא במינונים של 2-3 גרם ליום למשך 3-4 שבועות, וזה עשוי לצמצם את תופעות הלוואי. תופעת הלוואי העיקרית הינה עלייה במשקל הנובעת מעודפי מים בתאי השריר. לגבי הצורה הטובה ביותר של קריאטין, אז קריאטין מונוהידרייט הוא בעצם הצורה הנפוצה ביותר. מה קורה כשמפסיקים לקחת קריאטין? מחסני הקריאטין בשריר יתרוקנו לאט לאט עד לנורמה, וייקח קצת זמן שהייצור הטבעי של הקריאטין בגוף יחזור לתפקוד רגיל, אבל זה נורמלי. בנוסף, כנראה שאם עליתם במשקל בזכות הקריאטין, כך צפויה לכם גם ירידה. אז עד כאן על הקריאטין. אם יש לכם עוד שאלות, מוזמנים להתייעץ איתי בפרטי. נתראה בסרטון הבא.